שלום לכל הצופים, פרק שישי. הפרק הקודם מתקצר ולא יכל, כאילו, לא... אמרנו שנמשיך, אבל כי היו בעיות, אז פשוט לא, אנחנו נמשיך מכאן. וזה יהיה פרק של רבע שעה, אני כמעט בטוח. כמעט. כמעט. אם זה יסתדר כמובן. ואני לא אומר לתת לזה לעשות עוד לאגים. זה מניאק, המיינקראפט הזה. למה לעצור לי את הסרטון? טוב, אנחנו מחפשים מקום להכין בית, נכון? זה קצת משעמם. ופה אני אעצור את הסרטון. אני אמצא את המקום, אחזיר אותו, וזה בטוח בלי שיהיו לאגים, ואחזיר אותו. אז שלום לכולם, המשכנו את הפרק והסתכלו. אני חושב על לבנות שם בית. וזה יהיה מגניב אם אני אעשה פה כזה גשר ואז עלייה, וזה מגניב כזה. ואני אח שלי חושב שזה לא ממש כאילו טוב, אבל בואו נראה פה מה יש פה, מה אנחנו יכולים לראות פה. שאם יש פה משהו טוב, אז אבל משהו טוב ששווה לעזוב בשבילו, אז אני אעזוב. אבל אם לא, אז אני נראה לי אקח את הרעיון הזה. אני אומר תשוט. פיגס. תשוט מעבר לים, עד שתמצא משהו. מה אתם אומרים? אני לא יודע כאילו מה אתם אומרים, כי זה לא לייבסטרים או משהו. אבל באמת זה... אולי קי! איזה יפה. אחלה פתיחה לקייב, כאילו. תודה לך נוטש. תיקח גם קצת קול. למה? כי אין לך הרבה. טוב. וואי, תודה שאמרת לי לקחת הכל. טוב, אנחנו מתקדמים בסדרה לא רחוק, אז אנחנו נראה לי נבנה בית, אני חייב שאם זה משעמם אתכם שאני עושה מיינינג, תאמרו לי, כי אני חושב על לעשות פרק של מיינינג, ואז ככה אני אראה לכם שאני מוצא דיימונד, ואם אני לא אראה לכם, אז תחשבו שאני צ'יטר או משהו, נראה לי. אז תחשבו. אני חושב שתשוט מעבר לים. אני חושב על לבדוק מה יש פה. אין פה כלום, זה הר. אבל מה יש מאחורי ההר? עוד הר. לא. זה ביום שנקרא אקסטרים היל. זה הכל הרים כאלה. אבל... יש פה אולי גם דלאות. ופה זה מקום יפה לבנות בית. אז פה אני אומר. פה, סתם. בוא נראה מה יש פה. אם יש פה דבר. בא לי דאנג'ן כאילו. עכשיו. נחמד. נחמד מאוד. איפה just iron. נחמד. ככה זה צריך להיות קייב, פתיחה לקייב, כאילו. אתם בטח לא רואים כלום, אבל אני רואה... כן, כי יוטיוב הוא נוהג להחשיך. כאילו, אם אנחנו לא רואים טוב, אז אתם בכלל תראו שחור. אוקיי, עכשיו אתם בטח רואים בסדר, אבל מקודם לא ראיתם טוב, אבל אני ראיתי מה אני עושה, ולקחתי איירון. זומבי. איך ראית? היה זומבי וילג'ר. אין לי כוח אליו. שלג, ואני שונא שלג. זומבי וילג'ר. וואי, זה אחלה מקום. דזרט. מה? אני אומר תקדם בדזרט, אולי תמצא... כן, אני גם אומר את זה. כי הוא יכול להיות שתמצא משהו. משהו, סתם. היי, נווה.
יש פה דאנג'ן. לא, אין פה. זה בדרך זה כלל. לא. ככה תאמין לי, מצאתי מלא כאלה. די, בואנה. טוב, אני מביא הרבה אוכל בגלל שזה כזה... פמקין! זה טוב. טוב, אני אקח את הפמקין, ובגלל שאנחנו רצים הרבה פה, אז אני לוקח אוכל. תיקח את אלה. מה אתה צריך ללכת עד לשם? אם לא הייתי רואה את זה, וואי, איזה דפוק זה היה. ואני אמרתי, קח קצת עצים של ג'ונגל. הם יפים. לא של ג'ונגל, של... רגילים? לא. נו, של... לא, של שלג, הם יפים. לא אחר כך. ותשאיר את העץ הענק הזה פה, זה מה זה יפה. טוב, אני אחמם את כל הדברים ואחזיר את הסרטון. כן, כי זה, אני מעביר את כל הקטעים שהם משעממים. אתכם ואותי. טוב, אז חכו שנייה ואני אחזיר את הסרטון.